היום נדבר על הנושא הכי חשוב, מעמד האישה. הנושא הזה הוא כל כך קריטי, הוא כל כך חשוב, כל כך מהותי, שבאמת השורש שלו, שורש הבעיה נקרא לזה, הוא מתחיל בחטא אדם הראשון. משם זה מתחיל. והתיקון שלו הוא באחרית הימים, וכל ההיסטוריה האנושית, מי התחיל את ההוויה הצופה, זה על הציר הזה. כאילו אין נושא אחר בעולם שמעין חוץ ממעמד האישה. אני קצת מגזים, אבל זה נכון. זאת אומרת, אנחנו היום לא, קשה לנו להבין את עומק ההתמודדות שהייתה בנושא הזה לפני 100 שנה. לפני 200 שנה, בוודאי לפני 1,000 שנה. זה פשוט, ימי עולם היו רצופים ניצול נשים באופן הכי מחפיר שיכול להיות. אין לנו אפילו קצה חוט כדי להבין את גודל העוול שנעשה. אנחנו היום מדברים על שכר שווה לנשים, כבוד לאישה, לא לנצל אותה, לא לומר לה מילה פוגעת, לא להסתכל עליה בעין לא יפה. וזה עדיין שיריים של הקלקול שהיה בדורות עברו. שנבין, עד לפני 150 שנה, פחות מ-150 שנה, היה מקובל בכל העולם התרבותי לקנות עבד או שבחה. ומה זה שבחה? שבחה באמריקה המתקדמת, הדמוקרטית, הנאורה, המוסרית. כל שבחה היא גם שבחת מין. זאת אומרת, תראו לעצמכם נערה, חטפו אותה באיזה מקום בעולם. לא שאלו אותה אם היא רוצה או לא רוצה. כל חטאה היה שחטפו אותה. והעלו אותה על... לקחו אותה ברגל עד לחוף הים, שם העלו אותה על אונייה, קלעו אותה בשרשראות בבטן האונייה לעוד הרבה אחרים שנשבו כמותה. הביאו אותה לאמריקה, חוץ מכבודכם, הפשיטו אותה ערומה, שמו אותה כמוצג, מכרו אותה, קנו אותה, והתעללו בה. נולדו לה ילדים, והאדון רוצה למכור את הילדים, אז הוא מוכר את הילדים. היא אומרת, זה הילדים שלי, אני גדלה. שתיקי, מי את? כן? הם מוכרים אותה, קונים אותה. זה היה נועל בעולם אלפי שנים. אבל לא רק שבחות כך התייחסו אליהם. זה מדובר בעשרות מיליוני שבחות בעבדים. גם אליהם התייחסו באותו יחס. לא מדבר על עבודת הפרח שהם היו צריכים לעבוד. זה היה מעמד האישה. עד לפני 150 שנה. אז תברכו שלא עשה אני אישה. אבל זה לא היה הדבר היחידי. עד לפני 100 שנה, בהודו, מה היה מעמד האישה? אישה אלמנה, מה דינה? עשו להתחתן איתה. הלוואי וזה היה... אישה אלמנה, מה דינה בהודו? הודו זה מדינה של מיליארד אנשים. לא מכיר אותה לחוק. שורפים אותה. שורפים אותה באש, חיה. מה? תעשו עוד פעם מה. זה המה. זה היה נועל. היה על זה מאבק. כשהאימפריה הבריטית שלטה על הודו, היא נלחמה במנהג הזה, בכל כוחה.
והיו נשים שנאבקו על הזכות להישרף. הם ביטלו שם את, את המנהג הזה ברוב המדינה. היו חלקים אחרים שלא הצליחו לבטל אותו. אבל זה היה חלק מהתרבות. זה היה התרבות העולמית. לא לדבר על התרבות אצל החבר'ה שלנו, הערבים. אלה שהעם המתורבת הערבי הידוע. איך הם היו מתנהגים לאנשים? איך הם מתנהגים היום לאנשים? איך הם מתנהגים היום ברחבי ישראל, שיש חוק וסדר ומשפט? אבל איך הם התנהגו ב... איך הם התנהגו בארצות שלהם? למי שיש ספק, יראה איך דאעש התנהגת. דאעש, כל מקום שהיא כבשה, כל אנשים שהיו שייכות, הפכו להיות שפחות מין, מכרו אותם תמורת 100 דולר. אולי 150 דולר, לא יודע. זה היה נועל בלבנון עד שהגענו. אני אספר לכם סיפור על תקיעו. סיפר לי אברהם סיני. אברהם סיני זה הערבי שהתגייר. היה בחיזבאללה. הוא סיפר לי שכשהגיעו הפלסטינים ללבנון, אחרי 1970, אז הם, אלה, לוחמי החופש והצדק, טוב, רצו נשים. אז הם בחרו כל אישה שהם רצו, אמרו, זאת בשבילי, זאת בשבילי. היה אחד, אדם אחד שאמר, רגע, זה לא מתאים לי. הוא אומר, מה? לא מתאים לך? זאת אומרת, אספו את כל הכפר שלנו, במרכז העיר, הביאו את הבחורה שלא הסכימה, קשרו יד ורגל לג'יפ אחד, יד ורגל לג'יפ שני, כל אחד נסע לכיוון אחר, כל הכפר רואה איך שנקרעת לחתיכות, מאותו רגע אף אחד לא אמר לו. זה לא היה בלפני 1,000 שנה. זה היה נועל, שאיתו מתנהלים... התנהלו, זה עולם אחרי, אנחנו כאן, בעם היהודי, לא הכרנו את זה. לא הכרנו את הסבאות האלה. לא הכרנו. וברוך השם שלא הכרנו. כי יש קלקול, חטא אדם הראשון, שם נאמר, אלישך תשוקתך והוא ימשול בך. זו כללה. שלא תהיה שום טעות. כמו בזה התפך תאכל לחם, זה גם כללה. כמו הוא ישופך ראשתת ושופנו עקב, זה גם כללה. כמו בעצב תדעי בנים, זה גם כללה. 10 קללות נתקלה לאדם הראשון בחטא אדם הראשון. קלקול שמתרחש כשהאדם אף על עצמו. הוא מרגיש כמו אלוהים. אין דבר יותר מסוכן כשאדם מרגיש כמו אלוהים. אם אני אלוהים, אז מה אכפת לי להתעלל באנשים אחרים שהם סך הכל אבק אדם, תת אדם. תת אדם? אתם זוכרים את המושג הזה? זה המושג שהנאצים השתמשו בו כלפי היהודים. תת אדם. אז אין בעיה. ואם אנחנו רוצים להבין את התרבות האנושית, אין עלינו אלא לקרוא את ספר בראשית. לא יותר מזה, מספיק. תקראו את ספר בראשית, תראו איך הנועל במצרים, שכולם יודעים אותו, אין אחד שלא יודע אותו. פרעה רואה אישה יפה, גם אם הוא לא רואה, אחד משריו ראו, אחד משומרי המכס, אישה יפה, קדימה למלך, יש לה בעל, נאחור אותו. זה לא רק פרעה, זה גם אבי מלך. זה לא רק אבי מלך, זה גם שכם. זה לא רק שכם, זה גם סדום. זה חטא דור המבול. וקחו להם נשים מכל אשר בחרו. חכמה לא אמרו, אפילו קלה, תחת חופתה, בא לו טוב בעין. תופס אותה, לוקח אותה. מה עם החתונה? ואכפת לו.
תגידו, הזיה? הגמרא מדברת על יוון, האימפריה היוונית הדמוקרטית. בטח. אבות הדמוקרטיה, זה יוון. קומץ אנשים עושים בחירות ביניהם ומחליטים מי המלך, וכל השאר תת אדם. במסגרת התת אדם, החוק אומר שכל קלה שמתחתנת בלילה הראשון צריכה להיות אצל ההגמון, אצל המושל. זה נשמע הזיה. זה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת של זה, זה חנוכה באמת. חנוכה, עזבו את הסיפורים. הגמרא אומרת, זה חנוכה. חנוכה זה, זה המאבק של חנוכה. כשיהודית אומרת, בחיים לא. הוא אומר, תגידי, מה, הטיפשה? כל העולם מבין שזה התרבות, וזה זכות המושל, מה את רוצה? הוא מושל, הוא מתאמץ בשביל כולנו, מגיע לו. מה, את מערערת על הסדר העולמי? היא אומרת, כן. והאחים שלו אומרים לה, הטיפשה. והיא אומרת להם, אני לא מסכימה. זה יעלה לכם בחיים שלי. מוסרת את הנפש הזה. והם מתעשתים, מי זה האחים? יהודה המכבי, אלעזר, כל הגיבורים והיפים. הם מהמאבק שלהם מתעשתים, קולטים שהיא צדקת. היא אומרת, אוקיי, אז בוא נשחק את המשחק עד הסוף. היא הולכת למלך, למושל, והוא כבר, כולם, גם היא. הוא די זכוח מעצמו, לא מספיק ערני. חושב שהיא כנועה כמו כולם. היא מורידה את הראש, הורגת אותו, כך מתחיל המרד. תשכחו בכל כל הסיפורים שאתם מכירים מספרים אחרים. ככה מדרש לתאר את המרד. לכן ההלכה היא שנשים בחנוכה, יש להם דינים מיוחדים. כי כל הנס מתחיל בנשים. אבל צריך לדעת, יש מחקר מרתק. יש קונצרט, אני חושב, של מוצרט, שמדבר על זכות הלילה הראשון. כך קראו לזה. מוצרט, מתי חי מוצרט? מוצרט זה כמה מאות שנים, נכון? עדיין היו באירופה מושלים שחשבו שזה מגיע להם. יש לזה מחזות, יש לזה תמונות, יש לזה... זה לא דבר שבקלות עבר מהעולם. לא בקלות המושלים ויתרו על הזכות המקסימה הזאת. אנחנו נפטרנו מהזכות הזאת לפני יותר מ-2000 שנה. כי היה מי שנאבק על זה. אמרנו, לא אצלנו, לא בבית ספרנו, לא בבנות שלנו. אבל האימפריה היוונית חשבה שזה מותר. זה היה החוק העולמי. העולמי, זוועה. עם ישראל נאבק נגד התופעה הזאת, ואומר, אתה לא חייב להמשיך עם כלת הדם הראשון. הכללה היא לא מתנה, היא כללה, תתקן אותה. אז כמו שנוח מתחיל לתקן. כתוב בימי נוח, זה ינחמנו ממעשינו, מעצבון ידנו, מן האדמה אשר הררה השם. הוא מתחיל את התיקון של כלילת הדם הראשון. איך? יצר כלי עבודה. מנוח ועד היום עברנו כמה שלבים, ונגיד בתוצאה של בזיית הפך תאכל לחם, אני מניח שאף אחד מאיתנו לא יזיע בשביל לאכול לבוקר לחם. טעיתי? מישהו פה יזיע? אולי מהחום של הטוסטר. לא יזענו, נכון? למה? כי ברוך השם, העולם מתקדם, זה לא התקדם טכנולוגית, זה הפוך. השתחרר מהדמיון שאני אלוהים, שאני אלוהים. מה זה חטא אדם הראשון? שאדם מרגיש כמו אלוהים. היוונים, מה זה אנטיוכוס אפיפנס? בעל הגזרה שלה שהזכרנו קודם. מה תרגום המילה? אנטיוכוס אפיפנס, אני האל המתגלה. האל המתגלה, מי זה? אנטיוכוס, מחיאו כפיים. אם אני האל המתגלה, אז מה זה? ודאי שמותר לי. וזה הזוועה.
הוא חשב ככה. יש הרבה דוגמאות לאנשים שמרגישים כמו אלוהים. לפחות, זאת אומרת. כן? היום האדם פחות מבין שהוא אלוהים. בוא נאמר, מעט אנשים מרגישים שהם אלוהים. היום הנועל זה לבוא לומר, לא, אין, לא אני אלוהים, אבל אין אלוהים. זה גם כן, לא כל כך, זה גם קצת נשמע הזיה, אבל בסדר, התקדמנו קצת. ולכן אין היום, כמה שהקלקול הזה איננו, אין חשש שאתה תהיה עשיר ותהיה חכם ותהיה חזק. הסיכוי שזה יביא אותך לחשוב את האלוהים, הוא קטן. אז לכן אתה לא צריך להזיע כל כך בשביל לאכול. זה הפרנסה, פרנסה זה חלק מכללת הטעם הראשון, וחלק מהכללה זה גם בעצב תלדי בנים והוא ממשול בך. ולכן ההלכה אומרת שאדם חייב לא לקיים את הכללה הזאת, אלא לאהוב את אשתו כגופו ולכבד אותה יותר מגופו. שנאמר, ואהבת לרעך, כמוך. מי זה רעך? מי זה רעך? מי זה רעך שעליו נאמר, ואהבת לרעך כמוך? רעייתך. והיא חברתך, ואשת בריתך, אשר בגדת בה. זו המצווה. המצווה היא לאדם הראשונה. כל התורה כולה. מה זה? זה. למה? כי זו הכללה היסודית ביותר, וזה התיקון היסודי ביותר. התיקון הכי יסודי. אנחנו מדברים היום כמעט בסוף המסלול. עוד נשאר לנו קצת שיריים. לא שלא נשאר, יש למה לתקן. אפשר לנו לא נטעה. אנחנו נמצאים בדור הרבה יותר מתוקן, במקום הכי מתוקן, אולי המקום הכי מתוקן בעולם בתחום הזה. מדינת ישראל. כי יש מדינות בעולם שזה נראה אחרת. למשל, כל המזרח הרחוק. כולנו יודעים שיש אחד הפלאים הכי מדהימים בעולם, זה מספר הבנים והבנות. כמה בנים ובנות יוולדו השנה במדינת ישראל, או כמה אחוז בנים, כמה אחוז בנות. מה המספר, אתם יודעים? המדויק? יש מספר מדויק עולמי. בכל מקום בגלובוס, בכל שנה שתבחרו, אותו מספר. יש 50.2% בנים, 49.8% בנות. כמעט חצי חצי. לא חצי חצי. 50.2% בנים, 49.8% בנות. למה? שזה הסיבה. למה ההפרש הזה של ה-0.2? פשוט, כי נשים בכל העולם מאריכות ימים יותר מגברים. בממוצע, בכל מקום בעולם שתבחרו. תוחלת חיים של אישה יותר משל גבר. ידוע או לא ידוע? כן. ידוע, יופי. אז כשאתה לוקח את שניהם, זה בדיוק מתאזן. זה בדיוק 50-50. מי שפה עובד על המספרים, יש לו מחשב ביד, עושה את התוכנית. בסדר? כל זה להקדמה. לפי זה, היה אמור להיות בסין מספר שווה לנשים ולגברים. ובהודו, מספר שווה לנשים ולגברים. ובתאילנד, ובפיליפינים, ובשאר המקומות, וברומניה, ובצ'כיה, ובעוד כמה מקומות אחרים. וזה לא. יש בעולם מחסור של 160 מיליון נשים. למה? למה? כי הם לא רוצים נשים, לא רוצים בנות. אז יש דרך נעימה לפתור את הבעיה שנקראת בנות.
שמפילים אותה באולטרסאונד. יש אולטרסאונד, אה, זה בא, טוב, תפיל. אבל זה לא רק שם. הטיפול בילדות חולות בעולם הוא פחות מבילדים חולים. לכן יש כל כך הרבה חוסר של נשים. באמת? כן. זה מוזר, כי למה הסינים לא צריכים בנות? לא, ברור שהעולם צריך בנות, אבל לא אני. למה שאני גדל בת? אני רוצה בן. ברומא, המנהג ברומא היה, ילדות נולדות, מה זה המנהג? החוק הרומאי אומר שמותר להורה להחליט אם הוא רוצה לגדל את הבן שלו או את הבת שלו. ואם בא לו או לא בא לו. ואם הוא לא רוצה, אז הוא לוקח את התינוק וקובר אותו חי. זה הנועל, שזה יש את כל האלילים שלוקחים את הילדים ומביאים אותו לאליל ושורפים אותו. כי גם באש, כי גם את בניהם ואת מותיהם ישרפו באש לאלוהים. אז מצאו מרשם אוכלוסין מעיר אחת ברומא, מה שנקרא ארכיאולוגיה. ולא שיש שם 50% בנים ו-50% בנות, יש שם 95% בנים ו-5% בנות. כי ההורים, מי צריך בת? היא לא יודעת להילחם. מי צריך בן שיביא לי כבוד? מביא מדליה שהוא נלחם במסגרת הצבא הרומי. אז מה קורה כשחברה שאין בה בנות? מה? אז לא, אז היא חברה שקוברת את עצמה. היא הורסת את עצמה, מחריבה את עצמה. אז בהתחלה הם שובים נשים מכל הסביבה. כן? אבל אחר כך מה תעשה? מה תעשה אחר כך? אז הם מקדשים יחסי המין בין גברים, והם קורטים על עצמם מוות. כי כמו שכולנו יודעים, יחסי בין גברים לא נולדים ילדים. אז הדור הבא נחרב, וזה מה שהחריב את רומא. מה שהחריב את יוון, מה החריב את האימפריות הגדולות האלה? הם עצמם, החריבו את עצמם. אגב, זה מה שהחריב את סדום. אלוקים רק קיצר להם את התהליך. אם כל סדום מציעים להם נשים, לוט מציע את הבנות שלו, קחו את המתנה. כן? תעשו מה שאתם רוצות, מה שאתם רוצים. אבל לא, נשים לא בא לנו טוב בעין. רוצים את האורחים שלך. כל העם יקצה. שנבין איזה זכות לגור בדור הזה בארץ הזאת. תגידו תודה לך. לא, אנחנו צריכים להגיד תודה על המקום שאנחנו נמצאים. זה לא חוסך מאיתנו את הצורך להתקדם קדימה. אבל צריך להבין, העולם עובר תהליך ממקום מאוד נחות. בתהליך גלובלי. ממש תהליך גלובלי. הוא עולה מדרגה אחר מדרגה אחר מדרגה אחר מדרגה, עד שהוא מגיע למקום שבו הוא נמצא. על המקום שבו אתם יכולות היום ללמוד תורה. לפני 100 שנה זה לא היה מקובל בכלל. כששרה שנירר הקימה את רשת בית יעקב, היו מספיק צדיקים שהתנגדו לה. מה פתאום שבנות תלמדה בבית יעקב? אבל זה לא רק בעולם היהודי. כשמדם קירי, שזכתה בשני פרסי נובל, עשתה להתקבל לאוניברסיטה, אמרו לה, גברת, אין מקום באוניברסיטה לנשים. באירופה המתקדמת, אני לא אגרום לכם להקיט את הנשמה שלכם, לספר לכם את כל ההיסטוריה העולמית בתחום הזה של מעמד האישה. אבל כדאי שנבין אותו. הוא תהליך. ואנחנו בתהליך הגאולה. תהליך הגאולה זה לא רק שאנחנו עולים מפולין לארץ ישראל ובמקום אחר. תהליך הגאולה הוא גם התיקון של הכללה הזאת. והעולם עובר עכשיו עבר, עובר, יש
שלוש מהפכות פמיניסטיות, מה שנקרא, הגל הראשון, הגל השני והגל השלישי. יש גם גל רביעי. מה? זה כבר הופך להיות קיצוני. זה הופך להיות קיצוני, כן. צריך להבין קודם כל שגל כזה קורה, אז כמו כל גל מהפכני, יש לו טוב ויש לו רע. המהפכה הצרפתית הייתה טובה או רעה? המהפכה הצרפתית הייתה טובה או רעה? טובה, כן. אבל גם, כמו שכולנו יודעים, חלק מהמהפכה היה, איך קוראים לה המכשיר הזה? גיליוטינה. שעפו שם הראשים על ימין ועל שמאל. זה טוב? ודאי לא טוב. מהפכה טובה? טובה. יש טוב, יש פרי ויש קליפה, נכון? אז גם במהפכה הזאת יש פרי ויש קליפה. אז אנחנו צריכים תמיד להיזהר ל... שיהיה פרי ולא קליפה. אז השלב הראשון היה של אנשים, אני יודע מה, מותר לבחור, מגיע להם שכר עבודה הולם, שלא ינצלו אותם, שזה ודאי לגיטימי, כן? אבל יש שלב שבו, שאומר, אסור לך להטריד נשים, לגיטימי, אבל מותר לה להתלבש איך שהיא רוצה. אתה תגיד לה איך להתלבש? באמת אני לא יכול להגיד איך להתלבש? אז פתאום הפך להיות איזה דבר של שחרור האישה זה להתלבש איך שבא לי. אבל זה פוגע בך בסוף. לא, אבל אני משוחררת. כן? אבל זה נגיד, עוד אפשר עוד איכשהו להקל. שחרור האישה בשלב המתקדם שלו, מה גורם לאישה להיות משובדת לגבר? שהוא הביא את המשכורת, והיא לא מביאה את המשכורת, נכון? אז היא צריכה להביא משכורת. לכן נשחרר, נעזוד את האישה ללכת לעבוד. מה עם ילדים? נוותר לילדים. בשם שחרור האישה, נוותר לילדים. אבל אם היא... רוצה להתקדם, והיא רוצה להיות פרופסור, או שר בממשלה, או... אז מה? אז זה יותר קודם. זה, תוותרי על, על הזהות האימהית שלך, ותהיי כמו גבר, תלבשי מכנסיים, תתנהגי כמו גבר, תדברי כמו גבר, תסתפרי כמו גבר. או, אולי יש משהו יותר טוב, תקריא לעצמך גבר. עכשיו, ממש, בימים אלה... זה בעצם אבל כאילו מפחית מהערך של האישה. לא, זה... זה היום הטרלול הפרוגרסיבי החדש. היום יש, היום, היום, ממש. חשוון תשפ"ג. יש מאבק משפטי גדול. בגבעת שמואל, איזה אישה אחת, פרופסור, דתייה. יש לה בת שבגיל חמש. בוא נאמר בוודאי בגיל שש. האמא הבינה שהבת שלה היא באמת בן בגוף של בת. זאת אומרת, הגוף הוא גוף של בת, היא נראית כמו בת, כתבו לה בתעודת לידה בת, אבל באמת, הנפש שלה היא נפש של בן. איך היא ידעה את זה? היא פרופסור, יודעת. היא ראתה שהיא אוהבת צבע כחול ולא צבע ורוד, אז היא בטח בן, מה יכול להיות? ואז היא שלחה אותה לכיתה א' עם כיפה וציצית. ובאה למנהל ואומרת לו, זה הבן שלי, אני רוצה שתשים אותו בכיתה של בנים. פותח תעודת זהות, כתוב שם בת. סיפור אמיתי. אמיתי לגמרי. סיפור אמיתי. מה זה? אני אתבע אותך, יפטרו אותך בבית ספר, וזהו ניבל. הלכנו מפקח. המפקח אומר, רגע, מה, היא בת? לא, היא בן, מי אתה שתגיד שהיא בת? אני אתבע אותך על הצעת דיבה ועל פגיעה בחופש הביטוי ובחופש הזכות. סיפור אמיתי. התוצאה הייתה, שלחו אותה לבית ספר עם כיפה וציצית. כן? כאן בארץ. כאן? גבעת שמואל, כיתה א', ב', ג'.
ההורים קלטו יום אחד גילו שעובדים עליהם בעיניים, עשו הפגנה. אתם חשוכים. זה עכשיו, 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 ממש בימים אלה. בימים אלה ממש. אנחנו מתעסקים בתרלול הזה. זה לא שחרור האישה. זה שחרור השדים. בתוך הבקבוק של הג'ינים. תרלול. מה את חושבת? שהבת צריך תהיה יותר טובה עם... ומה יקרה אחר כך, נו מה? היא תהיה באמת בן? נגיד, תחליטי שנעשה לה ניתוח, נגיד שהיא בן. היא תהיה באמת בן? תהיה סטרואידים, היא תהיה בן? מה? היא תיקח בן. דנה אינטרנשיונל, נכון? הייתה בן, נהפכה בת. היא באמת בת, היא יכולה ללדת. היא בן, היא מצטרפת לבניין אפילו. שטויות, זה הזיה. זה הזיה. אבל זה חלק מההזיה, שאם מישהו פותח את הפה, אתה חשוך, גזען, הומופב, טרנספופב, לא יודע מה. יש גם שם חדש. אם לא, ימציאו מחר. אנחנו חושבים שבאמת, אחרית הימים זה, התיקון זה היה אור הלבנה כאור החמה. ואור החמה שבעתיים כאור שבעת הימים. ואשת חיל יתרת בעלה. זאת אומרת, ספירת המלכות היא הספירה העליונה ביותר. זה ממש מה שכתוב, שזה המדרגה של שרה גדולה מאברהם בנביאות. שזו מדרגה גבוהה, שנשים קודמות לגברים במתן תורה. שהן קודמות להבנת הגאולה יותר מהגברים שחטאו בחטא העגל ובחטא המרגלים ובשאר כל החטאים שבדרך. הן כן הדוגמה, יודעות את היעד. יש יעד. היעד הוא התיקון. התיקון הוא ברור. לא תקראי לי אישי כי אם בעלי, לא תקראי לי בעלי כי אם אישי, כן? זה תיקון, זה לא שם, זה שם אחר. זה תיקון. זה הקצה הראשון, זה הקצה האחרון, ויש מסלול. וכשמסתכלי, אם תסתכלו על המציאות, מקצה לקצה. אז תראו אותה. תראו את ההתחלה, תראו את כל האמצע, כל השלבים באמצע, ותהליך הסופי, שהוא למעשה מסלול חיי עולם. ואנחנו חלק מהתהליך הזה. וכמובן שכל אחד, כל אחד וכל אחד צריך להיות חלק מהתהליך, לא רק בחינת סופי. כי מה שדיברנו עכשיו, בחינת סופים. הנה, ישבנו פה, חיבקנו ידיים, שמענו הרצאה שהיא ככה תקציר של דברי ימי העולם, בתחום מעמד האישה, והבנו את התהליך. אבל כמו שכל אחד יודע, להבין, זה חצי. העשייה היא החצי השני. הנדרש, אנחנו צריכים להמשיך את התהליך. אנחנו בתוך התהליך. זה שאתם יושבות ולומדות עכשיו תורה, ומבינות את התהליך הזה ותהליכים אחרים, זה המפתח, כי כל תהליך מתחיל בהבנה שלו, בידיעה שלו. חוכמה, בינה ודעת. אחר כך חסד גבורה תפארת וכו'. קודם כל ההבנה. אני מבין את התהליך, מבין מאיפה באתי, לאן אני הולך, איפה אני נמצא במקום. מפה אני לוקח את עצמי, את סביבתי, את העולם שבו אני חי, צעד אחד קדימה. ואני מבין שכל צעד שעושים, יש בו פרי ויש בו גם קליפה. מודע לזה, ומודע לזה. ומודע להכרח שלי לאחוז רק בפרי, ולא בקליפה. אני יודע שכל, גם יציאת מצרים הוא תהליך של פרי וקליפה. כי יצאנו ממצרים, עשינו עגל, יצאנו ממצרים, איך אתם מרגלים? יא, ברור שהקליפות ידועות. גם הכניסה לארץ היה בפרי וקליפה. גם הציונות בדורנו, יש בפרי, יש בקליפה. מכירים את הפרי? מכירים, מכירים את הקליפה? גם מכירים. כל דבר בחיים יש בו פרי וקליפה. וכל דבר בחיים, אמורים לבחור את הטוב מתוך הרע, לבחור את הפרי מתוך הקליפה. אז אנחנו רואים את התהליכים האלה, רואים את הפרי ואת הקליפה, ויודעים איך אנחנו צריכים לקדם את העולם
בתחום הזה, כמו בתחומים אחרים. אסור אדם להיות חד-ממדי. לבוא להגיד, אני מקדם את עם ישראל רק בעליית יהודים לארץ, או רק בהתיישבות יהודה ושומרון, או רק בנטיעות ורק בחקלאות, או רק בלימוד תורה. אדם לא יכול לעשות הכל, ויש לו את התפקיד שלו, אבל הוא צריך להיות מודע לכל התפקידים האחרים. ראיתי איזה מכתב שכתב הרב קוק, על הבחירות בימיו. אז הוא כותב, איזה ממש מכתב יפה, אחת באגרות. אני אוהד את כל המפלגות, כולם טובות, כולם נפלאות. הוא כותב איזה מאמר, אתה חושב שזה סלח סבתי כזה, הוא שם את כל הפתקים בתוך הקלפי. אבל זה בערך, כן, אולי אביב הרוחני של סלח שבתי. כולם טובים, מה הבעיה? מה, ליכוד לא טוב? בסדר, כולם בסדר, כולם יהודים, כולם אחים, אין דתיים, אין חילונים, כולם יהודים. כולם מכירים, אבל בסוף בקלפי צריך לשים פתק אחד, נכון? אגב, גם מאבא שלי שמעתי את הביטוי הזה. יש איזו מפלגה לא טובה? כולם טובות. כולם נפלאות. אם יש לי אומרת לה, ומה עם ארץ? אז לא היה, אז היה מפם. מה עם מפם? אז עוד לא היה ערבים, אז ערבים עוד לא הרימו ראש. מה עם הפעם? אז הוא אמר להם, הפעם? זה אשמתם? זה לא אשמתם. זה שיש שמאל קיצוני? זה אשמתם? לא יכול לבוא להם בתלונות. נחזור. ברור שיש הרבה, הרבה משימות בעם ישראל, והרבה משימות בתהליך הגאולה של העולם, ואנחנו לא יכולים לעשות את כל המשימות, אבל גם אם אנחנו בוחרים משימה אחת של התיישבות, או של גרעין תורני בצפון תל אביב, או לא יודע מה שתבחרו, כן? או לקדם את העולם, את המשל בכלכלה, שזה גם חלק מהגאולה, או בחקלאות, מה שתבחרו, לא משנה. או בנושא הזה. כולם גאולה. כולם גאולה. כולם גאולה, וכולם משתלבים אחד בשני. והתהליך הזה שהוא קורה בתוכנו פנימה בארץ ישראל, הוא חלק מתהליך הגלובלי שקורה בכל העולם כולו. שהיום אנחנו נמצאים פה, וצריך לזכור, אנחנו נמצאים במקום מתוקן יחסית. יש מקומות שזה מאוד רחוק. מאוד רחוק. אפריקה עדיין הזוועה בהתגלמותה. הייתי פעם איזה תחקיר, אבל לא רוצה לקלקל לכם את המצב רוח, מה שקורה שם. ההפקרות שם בשיאה. זה לא ימי הביניים, זה טרום ימי הביניים. כן? כל מה שנקרא, כל אפריקה שמדרום לסהרה, יש אפריקה שמצפון לסהרה, שהם המתקדמים, כמו לוב, אלג'יר, מרוקו, אלה המתקדמים. יש אלה שמצפון לסהרה, מדרום לסהרה, שזה שערוריה, פשוט שערוריה מה שקורה שם. אבל אוקיי, זה החיים, אנחנו... כן. יש עניין לאנשים, יש עניין לאנשים, יש עניין לאנשים, דווקא שהם יכולים להגיד... האם יש לנו תפקיד לתקן את אפריקה? כן, זו השאלה. ברור. האם זה תפקיד שלנו להביא את כל העולם בתיקון? ודאי, זה חלק מ... נקרא לכם מפרפת השבוע, שנקרא בשבת הקרובה. אז איך הוא אומר לאברהם אבינו? יש פה תנ"ך. פרשת וירא, נכון? לפני סיפור סדום ועמורה, ממש משפט לפני סיפור סדום ועמורה. אומר הקדוש ברוך הוא על אברהם, ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, זאת אומרת, אני אסתיר ממנו את הסיפור של סדום ועמורה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום. במה זה מתבטא שהוא עצום? עם קטן, שני פרומיל, איזה עצום? עצום במובן של ונברחו בו כל גויי הארץ. זה כתוב כאן בוירא, זה כתוב לפני כן בלך לך, זה כתוב גם בהמשך בחיי שרה, זה כתוב בכל פרשה כמעט בספר בראשית. זו השליחות של עם ישראל.
לתקן את מצרים ולתקן את פלישתים ולתקן את סדום ועמורה, ואברהם משתדל על תיקון סדום ועמורה. הוא עושה על זה מאמץ, הוא מתווכח, 50, 45, 30, וכו'. הוא מנסה. לא עולה בידו, אבל הוא מגלה אכפתיות. וזה אמור להיות גם כן הראש שלנו, שכן יהיה אכפת לנו. ולא לומר, שישרפו כולם, מה אכפת לי? לא, ממש לא. כן. יש לי שאלה, לגבי אנשים. פשוט, כאילו, נתקעתי בהרבה כזה אמרות חז"ל או הלכות שהם מרגישים שהם לא הכי, כאילו... מכבדות. כאילו, יכול להיות שהייתן, אבל כאילו, שאנשים לא יכולות ללכת לעדות, או כל עניין הנישואים שכזה קונים את האישה, כאילו. גם הרבה אמרות חז"ל, כאילו, צריך ללמוד, לעבור אחד אחד, ללמוד ולהבין. יש דברים שנאמרו בהקשר מסוים ולא בהקשר כולל. אין ספק שהמעטפת של כולם היא הלכה שאומרת, ואהבת לרעך כמוך, שזה יסוד כל התורה כולה. זאת אומרת, זה היסוד, שצלם אלוקים באדם, מתגלה באדם ובאישה. הגמרא אומרת, מה זה צלם אלוקים? צלם אלוקים לא מתגלה בגבר או באישה. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. האותו זה זכר ונקבה, זה האלף בית. והגמרא אומרת שגבר זה פלג גופה ואישה זה פלג גופה. וביחד זה גוף, ולכן אנחנו מברכים בחתונה יוצר האדם. כי עד עכשיו היינו חצאים. עכשיו אנחנו אדם. זה היסוד. אין ספק שלפעמים יש צורך לומר לגבר, חביבי, תפסיק להשתגע אחרי אישה. אדם נשוי, יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו שכנה, העיניים שלה כחולות. אז מה הוא יעשה עכשיו? הוא יושן חולם עליה, קם חולם עליה, הולך ברחוב, במקרה הטוב רק חושב עליה ולא מסתכל על אשתו. במקרה גרוע, גם מציק לה, מטריד אותה, אולי אונס אותה. זה הנועל שצריך לעצור אותו, אומרים לו, על מה, אחרי מי אתה רץ? אחרי בשר ודם? אחרי מי? תרגע. יש מילים לפעמים שנאמרו כדי להרגיע טורפים כאלה. ולצערנו, יש תרבויות שמטפחים אותם. דון ג'ואן זה אליל צרפתי. טורף, טורף מיני. לצערנו, בכל התרבויות העולמיות יש כאלה שמהללים אותם. אז אנחנו לא מהללים אותם ומרגיעים את האנשים. אז לפי נאמרו מילים בהקשרים כאלה. אבל ההקשר הבסיסי הוא הקשר מאוד ברור. הקשר מאוד ברור. אני יכול להתייחס לשאלות שאמרת, אני לא יודע אם זה המסגרת והמקום, אז אני חושב ששווה... שיחה בפני עצמה על כל שאלה, על כל מאמר חז"ל צריך להתייחס אליו. אני רוצה לומר, אבל צריך לזכור את המקרו. יש מקרו ויש מיקרו, וצריך להבין, ואולי לא נבין כל דבר. אבל אין ספק שהיחס הכלי הוא צריך להיות היחס הזה, שדיברנו עליו, שהוא כולו מחז"ל. הם אמרו את היחס, זה היחס. ברור? שאלות. בעיקר בתחום הזה. הכי קשות שיש. כן. זה תחום אחר ממש. בבקשה. איך זה הגיוני שיש בתורה, כאילו דברים שסוכנים את עצמם, יש רבנים שאומרים ההפך מרבנים אחרים? איך, אני נחזור לשאלה, איך יכול להיות שיש רבנים שאומרים ההפך מרבנים אחרים? למשל, איך יכול להיות שאנחנו אומרים שמה שקורה פה זה גאולה, וצריך לומר הלל ביום העצמאות וכולי, והרבי מסתנר אומר שפה זה הכל סיטרא אחרא. דוגמה, כן? או יש כאלה שאומרים שמצווה לה לבחור הבחירות, יש כאלה שאומרים שאסור לבחור הבחירות. אני אגיד לך שיש שני תשובות. תשובה אחת, אין לנו בית דין גדול. דבר שהיה בירושלים בזמן בית המקדש, שהייתה סמכות אחת ש... משקללת את כל, את כל האמירות, את כל הדברים, בודקת את כל הטענות, ומוציאה אמירה אחת. משפט אחת, תורה אחת תהיה לכם. זה היה בזמן הגאולה. יצאנו לגלות, נפרדנו, כל אחד עם עצמו. אז הגענו למסקנות קצת שונות. צריך להגיד תודה רבה.
ששבת נשארה באותו יום, ופסח באותו יום, וחמץ אותו חמץ, ומצא אותו מצא, והשידור אותו שידור, והתורה אותו תורה. נכון? זאת אומרת, שיש, מכיוון שלא היינו ביחד, אז האשכנזים פוסקים ככה, והתימנים פוסקים ככה, והדרדאים פוסקים ככה, והשם פוסקים אחרת, ויש מחלוקות. אבל צריך לזכור שכל המחלוקות הן, אפילו לא באחוז, בחצי אחוז מהתורה. וזה בעיה. אני לא מזלזל, אבל זה... בעיקר דברים של השקפה. בעיקר דברים של השקפה, אבל אני חושב שדברים של השקפה הם הולכים ומתיישרים. כשאני הייתי ילד, אני עוד זוכר, שפעם אחת באתי לשטיבלך זיכרון מוישה בירושלים, לא יודע אם אתם מכירות, יש שכונה שנקראת זיכרון מוישה בירושלים, חרדית, חיפשתי מניין לערבית ב-11:30 בלילה, הגעתי לשם, ראיתי 9 עומדים, מחכים לעשירי, נכנסתי, מה היו צריכים לעשות? חיות כפיים, אני אוכל, אני מסתכל, לא מתחיל להתפלל, אני אומר להם, יש פה 10, אמרו לי, לא, אתך לא סופרים. מה, כן, ככה. אבל זה פעם אחת קרה לי. כי יש לי כיפה סרוגה. אבל אתה גם יהודי. אני מסכים, אני יהודי. אני חושב שטעות שלהם, לא שלי, האמת אפילו לא נעלבתי. פשוט לא נעלבתי. יש טעות. מה לעשות? 99%, היום זה לא ככה. היום זה אחרת. אני הייתי אתמול בבוקר בכותל, התפללתי, חצי מאלה שבאו לבקש ממני ברכה זה חרדים, וחצי זה ציונים. היום זה אחר, עולם אחר. השתנה העולם. היום במסע המתן הפוליטי שיש מול נתניהו, אגודה ושאס והציונות הדתית הולכים יחד. זה לא רק אבל בין החרדים אלינו. כן, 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 ברור. אני הבאתי דוגמה. ברור שזה לא רק. אפשר לתת מיליון דוגמאות. אנחנו בתהליך שהולכים ונעים יחד. ואני ממליץ לך לקרוא ספר יחזקאל, פרק ל"ז. אני חושב שלא טעיתי, כן? שזה הפרק שמתאר את הגאולה של עם ישראל, ומתאר שחלק מהתהליך של הגאולה של עם ישראל זה היכולת לאסוף את העם, כן, זה הפרק, לאסוף את עם ישראל מכל קצוות תבל, שונים אחד מהשני. זה מדבר ערבית מרוקאית, וזה ערבית עיראקית. למה אני אומר לך? כי בבית של ההורים שלי ככה היה. אבא דיבר בערבית עיראקית, ואמא דיברה בערבית מרוקאית. הבינו אחד לשני. והילדים לא יודעים בכלל ערבית, והשכנה מדברת בכלל ביידיש, ויש יידיש הונגרית ויידיש רוסית, זה שני דברים, שני יידיש שונה. בסדר. עברו 50 שנה, 70, גמרנו, כולם שכחנו מזה. תהליך החיבור של העצמות אחת על אחת, לייצר מרקם אחד, אנחנו בתוכו. פעם אחת הנכדה שלי שאלה אותי, סבא, אנחנו ספרדים או אשכנזים? אמרתי לה, לא זוכר. מה? יש הבדלים, אנחנו בתהליך, ואתם... אז למה משאירים אותם? כי אנחנו בתוך התהליך ולא בסופו. והדור שלך ושל כולנו, שלכם, יקדם אותו עוד צעד. והילדים שלכם יקדמו אותו עוד צעד, ובסוף זה יהיה ממש מרקם אחד. אבל אנחנו בתהליך שנקראת מרקם אחד. מה צריך לעשות בשביל התהליך הזה? כאילו למה עוד לא עושים סידור אחד? יש, קודם כל יש סידור אחד, יש לי במשרד אפילו סידור אחד. ומי שעשה אותו כתב שלו הסכמה, ודחפתי אותו, ועודדתי אותו. אבל, ואת הסיפור המפורסם, יש סיפור, שהרב גורן, עליו השלום, החליט לעשות בצבא נוסח אחיד, סידור אחד, כמו שאמר. והוא בא לבן גוריון ואמר לו, תשמע, יש לי גאולה. אני הולך לעשות נוסח אחד, לא יהיה יותר ספרדי, אשכנזי, ספרד, אשכנזי, נוסח אחד. שואל אותו בן גוריון, כמה נוסחים יש היום? אומר, בדקתי, יש היום 12 נוסחים. אומר לו, טוב, אז יהיה נוסח 13. וזה ככה באמת, יש... זה, למה? כי לא הכשר דערה. היום יותר הכשר דערה. היום, בישיבה פה בצפת, מתפללים בראש שנה, מניין אחד ספרדי, אחד אשכנזי, כולם מרגישים על הכיפק. אף אחד לא מרגיש, וואלה, גנבו לי את התפילה. לפני הדור, זה לא היה קורה. בדור הבא, יהיה הרבה יותר. זה תהליך, אנחנו בתוך תהליך.
ותהליך, ואנחנו צריכים, כמו שאמרנו, לא להיות צופים, לקדם אותו. לקדם אותו. להזכיר שיש סיפור מרתק. כשהרצל כתב את ספר מדינת היהודים הראשון, הוא כתב, ברור לי שלא יכול להיות מצב שיגיעו לפה 100 מדינות וידברו כולם בשפה אחת. אין מציאות. אדם למד אנגלית, הוא למד צרפתית, הוא למד גרמנית, הוא למד רוסית. יבוא לפה, מה יעשו? מה יחליפו את השפה? הוא אומר, תהיה מדינה שידברו בו את כל השפות. ולא יודע, ככה היה לו בחלום. מגיע לארץ ישראל, הוא רואה שמדברים פה כולם, לומדים עברית, מדברים, נכון, יודעים, בסוף מדברים, השפת יום-יום זה עברית, זה השפה. חזר לצרפת, לגרמניה, וביקש מהמתרגם של הספר שלו לשנות את הפרק הזה. הוא אומר לו, אני הכותב, אני אבקש, הוא היה בדיוק באמצע התרגום, תשנה את זה. אמרו לו, לא, אני מתרגם את מה שכתבת, לא מה שתכתוב. בספר מדינת היהודים כתוב שאין סיכוי שפה בארץ ישראל ידברו שפה אחת. הרצל. החוזה הגדול. חוזה המדינה. אין סיכוי. מסתבר שיש סיכוי. בסוף אנחנו הופכים להיות, אנחנו חלק מהתהליך, כולנו חלק מהתהליך. יש מקומות בעולם שיש ישיבות לספרדים וישיבות לאשכנזים. המדרשה פה ספרדית אשכנזית? יש ישיבות כאלה. זה ספרדים, אשכנזים. אתם אפילו לא מבינים את השאלה, נכון? ברוך השם. אבל יש, זה, מקבלים פה רק כך וכך ספרדים, רק כך וכך אשכנזים. יש פה שכונה בצפת. שמי שהקים אותה, אני זוכר שאמר לי, עליו יהודי יקר, באמת יהודי יקר, עליו השלום, אמר לי, אצלי בשכונה, רק 50% ספרדים, לא יותר. לא אזכיר את שם השכונה כדי לפגוע בבן אדם, כי הוא באמת היה יהודי יקר. אדם טוב, צדיק, אדם עשיר גדול, בנה פה שכונה בצפת, נפטר כבר. עשה הרבה דברים טובים, אבל בדור שלו, זה היה ההשגה שלו, 50% ספרדים, זה מתקדם. לנו זה נשמע הזיה, נכון? כי אנחנו דור אחר. לכן אני לא רוצה לדבר בגנותו. כי לא חכם לבוא היום בתשפ"ג ולדבר עם מישהו בלפני 50 שנה. איך אני אבל מחליטה איפה אני כאילו... את מושכת את עצמך קדימה. את, הזהות שלך היא זהות ישראלית. גם אם ההורים שלך באו מכאן או משם, זה בכלל לא רלוונטי. אבל את, אני אומרת, הזהות שלי, אני לא... עיראקית, מרוקאית, תימנייה, פרסייה, פולניה, רוסיה. מה לך ולכל המקומות האלה? אין לך שום, זה עונש שהיינו שם. אברהם נולד, אברהם גדל פה, עם ישראל היה פה, את שייכת לעם ישראל, אז זהו. הזהות שלך היא זהות ישראלית. אז את צריכה לראות מה... מכל ההשקפות האלה מתאים למה שכתוב כאן, דבר השם. אם מישהו בא ואומר לך, ארץ ישראל זה לא מעניין, זאת אומרת, זה נכון? לא. כל דבר, מידות רעות זה טוב? לא. זה דבר השם. פשוט. אם את לא מבינה פה משהו, יש גמרא, יש משנה, יש זה. אבל זה צריך להיות מותאם לדבר השם. אם מישהו יש לו איזו מוטציה, שיהיה בריא. אנחנו, לרוב, כל המוטציות שהיו בעם ישראל, והיו, נמוגו. נמוגו ואינם. לא הצדוקים ולא הביתוסים ולא אלה ולא אלה, נעלמו. איפה הרפורמים? מתעדים, לצערנו. אני מזה מה שקורה להם, מתעדים. למה לצערנו? מה? למה לצערנו? כי הם אחים שלנו. אבל כאילו, זה שהם... זה לא מתעדים. הם מתעדים, הם מתבוללים, הם נעלמים פשוט. התנועה הרפורמית קשלה. מישהו סיפר לי, השבוע סיפר לי, דיברתי על התנועה הזאת באיזה מקום, מישהו בא אליי, אמר לי, הרב, אתה לא מבין מה קורה בכלל. ואתה תספר לי, אם אני חוזר משם, בכל בית כנסת רפורמי, המפואר ביותר שיש, בשבת, אין להם בקושי מניין וחצי. בתים ענקיים, במקומות הכי יקרים בארצות הברית, ריקים, פשוט ריקים. ריקים, ריקים, ריקים. אני פעם, כדי לראות את זה, נכנסתי ביוטיוב לאתרים של בתי כנסת רפורמים בארצות הברית.
לראות, צילומים, מה שנקרא, יש הרי מצלמות בכל מקום, ואנשים לפעמים, הם טעיפים לבוא לבית כנסת, מסתכלים בדרך המצלמה בבית, ביום כיפור וזה. אתה מסתכל שם בתוך המצלמות, אתה רואה? זה ממש מדכא לראות מבנים כל כך מפוארים, ריקים, פשוט ריקים. כל שנה, אין שנה שלא נמכר שם בית כנסת, בדרך כלל לחב"ד או למשהו, במקרה טוב, במקרה גרוע זה נמכר להיות כנסייה או מסגד. כן. כן. נכון, מתחילים, בזה אני חשבה, מתחילים מרגש שמים, ולמה לא עושים את זה בסוכות? כי... עולה הרגלים. השאלה, עכשיו אני רואה שארץ ישראל צריכה גשם, למה אנשים? למה אנחנו משאירים, אם אף אחד לא צריך לחזור לבבל, למה אנחנו משאירים תמיד הגלים? כי... נחזור לשאלה? שאלה שנשאלה אגב לפני 800 שנה. שאלה טובה. היא שואלת, למה אנחנו היום מחכים עם בקשת גשמים שבועיים אחרי סוכות? הרי הטעם הסיבה שאנחנו מחכים שבועיים זה כדי שעולי הרגלים יספיקו לחזור עד שאחרון בישראל יגיע למקומו. אז היום, גם אם מישהו גר בבבל, אז הוא מגיע למקומו בתוך יום. גם אם מישהו גר במועצת הברית, אז יש לו יום להגיע, אז תגיד, יום אחד. אין עולי רגלים. זאת השאלה. שאלה ברורה. אנחנו לא חיים היום בזמן המקדש, אנחנו חיים בתשפ"ג, אז למה אנחנו מאמצים עצמנו מנהגים ישנים, בכורה לא שייכים. זו השאלה. אבל זה גם לא, זה כאילו, בספרות של חכמים, זה לא כאילו. נכון, עוד יותר. זו תוספת חכמים, זו תקנה, זה לא דין תורה, זה בכלל הקושיה. זה תקנה לא שבטל הסיבה. כן, כן, כן. שאלה שלך ברורה. טובה מאוד. והתשובה לשאלה שלך היא מאוד פשוטה, היא גם מאוד פשוטה. זה חשוב מאוד שנבין שהמציאות של החיים שלנו היום היא לא מציאות שלמה. זה חשוב שיקבע בתודעה שלנו שהנועל הרגיל הוא לא מה שאנחנו חיים היום. שיש סדרי חיים שמתאימים לבית המקדש. כן? אנחנו חייבים לאמץ לעצמנו קצת מסדרי החיים האלה, כדי שנבין מה אמור להיות, מה צריך להיות, כדי שנחיה קצת את העתיד. זו דעתי, זו לא התשובה המקובלת. התשובה המקובלת היא, כותב אותה הר"ן. הוא אומר, גם בימינו יש מצווה לעלות לירושלים, למרות שאין בית מקדש, ויש מצווה גם להתעכב שם, אחרי שאתה נמצא, שבוע, שבועיים, ולחזור הביתה. כאילו המצווה לא בטלה. עדיין יש חובה לעלות לירושלים. בזמן הר"ן, זה היה נשמע קצת מרוחק מדי. כמה אנשים עלו בזמן הר"ן לירושלים? מאות, כמה? אלף, כמה עלו לירושלים? כמה? בזמן הגאונים, כתוב שהם היו עושים הקפות סביב הר הזיתים. כמה היו? אלף, אלפיים? כמה? יכול להיות. היום אנחנו כבר חצי עם פה. אבל כאילו הרעיון הוא, תתרגל לחשוב בגלים של בית מקדש, לא? אל תתרגל לחשוב רק כמו גלים שלך היום. בעצם זיכרון המקדש? מה זה? כביכול זיכרון המקדש? זיכרון המקדש העבר, ובעיקר... בדיוק. לתת לנו תחושה שאנחנו בתנועה לקראת משהו אחר, חדש. זה הפירוש שאני מבין. כן, בבקשה. בבקשה, בטח. אני חוזר על השאלה שכולם ישמעו. שאלה קשה, חשובה. מה צריך להיות היחס לרב שלמה קרליבך? כשאנחנו יודעים שהוא לא שמר נגיעה, יודעים? מה? בכלל, באופן כללי, תמיד? הוא היה... בהופעות שלו. אחרי ההופעות שלו, הוא היה... מחבק את כולם ומנשק את כולם. ראיתי. לא סיפרו לי, במו עיניי ראיתי. שאלו אותו על זה. אז הוא אומר, זה אהבת ישראל, אני אוהב את כולם.
זה לא משהו מיני, זה משהו... אני חושב שהוא טעה. טעה. אני גם חושב שהוא עשה הרבה דברים טובים. ויכול להיות שבתוך בן אדם אחד יש טוב ורע. כן? יש דברים שהם טעות, יש דברים שהם לא טעות. היום התלמידים שלו נזהרים מהנקודה הזאת של שמירת נגיעה. מאוד נזהרים, כן? כל ממשיכי דרכו נזהרים מזה. אנחנו שרים את השירים שלו, אנחנו אומרים את הדברי התורה שלו, אבל זה לא. כי זה טעות. וצריך לומר אותו, זה טעות. מה זה אומר לכל אחד מאיתנו? תבחרו. אתם רוצות לשמוע את השירים שלו? תשמעו. לא רוצות? אל תשמעו. מישהו אחר רוצה לשמוע? שישמע. לא רוצה? לא ישמע. אני חושב... נכון. אז את אומרת, את שואלת, אנחנו היום כשמישהו נוהג לא נכון, נגיד מוטי אלון, נגיד בסדר, או שיינברג או ולדר או משהו כזה, אנחנו אומרים, אפ, שריפו את הספרים שלו. למה פה לא? כי יש הבדל. במקרה של הרב קרליבך, אנחנו לא יודעים שהוא פגע באנשים. יש שמועות כאלה, אבל שמועות הן כלום מבחינתנו. אבל נגיד גם במקרה של הרב טל, זה כאילו ככה, לא באמת להגיד. שנייה, נגיע תכף לרב טל. אני אומר, במקרה של קרליבך, אנחנו יודעים, לא יודעים שהיה משהו, בסדר? נכון, אז לא על כל עבירה של אדם עובר על ההלכה, אנחנו פוסלים את כל מה שהוא עשה, כן? כשאדם מועד מעידות כאלה שהן לא טובות, כן? נכון, זה... מי שמתאים לו, תלמד, לא מתאים לך, אל תלמד. אנחנו לא יוצאים בקרוזים, תשרפו את הספרים שלו, כן? כשמדובר בחיים ולדר, לפי דעתי, צריך למחוק אותו לגמרי. לגודל חטותיו והשמותיו, נכון? כשדיברת על הרב טל, אף אחד לא יצא באמירה, תחרימו את הספרים שלו. כי לא שמענו דברים חמורים. מה ששמענו, מעידות קלות. מה זה קלות? לא קלות, קלות. קלות ביחס לוולדר וזה, כן. כן. לפי דעתי, כן. זה לא תורה. זה לא תורה, אני חושב שזה... זה אמירה ציבורית. אנחנו צריכים לומר, כולנו יושבים פה, זה תועבה. מה שהוא עושה זה תועבה, צריך לבאר כל אבא אמינה שזה בסדר. אני לא רוצה לשתף אתכם, כי זה לא הנושא. אבל אני אומר לכם שאני מתעסק עם זה. הגיע לנו עכשיו סיפור, מה זה עכשיו? היום אנחנו בתוך סיפור שנמצא, כמה סיפורים? אחד מהם, מישהו שעשה שטויות בתחום הזה. והסביבה שלו מתייחסת לזה בסוג של סלחנות, לא נורא. בסדר, טעם, עד, יתקן וזה. התורה לא אומרת ככה, אמרנו מקודם שזה הסרגל שלנו, נכון? פה כתוב כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כאן הדבר הזה. הגדרה ההלכתית אומרת זה כמו רצח. תתייחס לאדם הזה כמו רוצח. אם הוא פגע ב-10, רצח 10. מה היית אומר לאדם רצח 10? תלמד מהספרים שלו? לא. אז גם פה לא. אנחנו חייבים לכוונן את עצמנו ל... לא שמעתי מי ש... אם אדם עושה תשובה... אין לי משהו בראש, סתם אני... כן, כללית, אם אדם עושה תשובה... תמיד נותנים בן... כן, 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 יש תשובה בעולם, אבל במקרה של פוגעים, שפגעו מינית, זה תשובה כפולה, יש פה בן אדם לחברו, יש פה בן אדם למקום, נכון? אז... זה לא מדי בכך שנגיד שיינבורג אומר, עשיתי תשובה, אז תקבלו אותי, אני עכשיו אהיה רב פה בקצרין, כן? לא, מה זה עשית תשובה? אתה בן אחד לבן עצמך, אמרת לך, אתה תביא תפשיטי ופשטתי ונגמר הסיפור, ומה עם כל אנשים שפגעת בהם? פיצית אותם? לא,
כל עוד לא פיצית אותם, זה לא נקרא תשובה, יש בן אדם לחברו. טפל בבן אדם לחברו, וגם אז. לא בטוח מה... מה יהיה איתך. מה? מפצים? לפי דעתי אי אפשר לפצות. אפשר קצת לתקן בזה ש... לשלם את הנזקים הכלכליים שנגרמו בעקבות הפגיעה. אם בגלל הפגיעה שלו היא צריכה ללכת לטיפולים שעולים לה 100,000 שקל, שישלם 100,000 שקל, או 200,000 שקל, או 1,500, סתם נאמר, זה הדוגמה. אבל זה באמת לא פיצוי, זה כמו השילומים של הגרמנים. קצת, מה? זה לא שילומים, זה לא באמת מתקן, זה לא באמת מרפא. אבל צריך לדעת שזה, יש צורך בהחלט, יש תהליך תשובה, אנחנו בתהליך, אגב, גם הנושא הזה שיש היום הקשבה לנושא הזה, זה חלק מתיקון עולם, פעם לא הייתה הקשבה לנושא הזה. פעם תסבלו ותשתקו, היום לא. ועדיין יש בועות של מקומות שבהם צריך להילחם, וצריך לעמוד, וצריך להשתמש בסרגלים האלה. יש לו סרגל. כן. בבקשה. השאלה היא בקשר לשיעור. כן. כאילו, אם אפשר לשמוע עוד קצת, כאילו, מה דעת תורה, כאילו, מעמד האישה, כאילו, שמענו הרבה מאיפה הולכים, כאילו, עוד קצת, כאילו... אני חושב שדעת תורה לאישה היא ברורה. צלם אלוקים. מה יש פה בכלל שאלה? זו הגדרה הלכתית. יש עוד הרבה, יש הרבה הגדרות. לאישה. למשל, ההגדרה שבאה ואומרת ש... גדולה שרה מאברהם בנביאות. זה לא הגדרה יחידנית לשרה, אלא זה הגדרה לנשים באופן כללי. יש לנשים כישרון נביאות הרבה יותר חזק מגברים. למה? ככה אלוקים ברא אותם. למה? שזה אלף סיבות. אבל רואים את זה בחיים. ש... מאלף דברים אחרים. אגב, זו הסיבה למה שאנשים ישאלה, לא קשרות לעדות. למה לא קשרות לעדות? כיוון שהן רואות את המציאות בשני רבדים. הן רואות את המציאות כמו שהיא עכשיו וכמו שהיא תהיה. דוגמה, רחל ועקיבא, נכון? רחל באה ואומרת לאבא שלה, קבא סבוע, תשמע, נסעתי חתן, סוף הדרך, מעולה וצנוע, הכי טוב שבעולם, נפלא, נפלא, נפלא. הוא מבסוט, הוא אומר, תביא אותו. מביא את עקיבא, רואה צון, נכון? הוא מגלגל אותה ואותו מכל המדרגות. מה, את השתגעת? הוא לא יודע קרוא וכתוב. את מי הבאת לי? את, את הבת של השיר הגדול של ירושלים, החכם, כולם מעריצים אותו, יש לך פה שורה של 1,000 אנשים שעומדים בתור, רק תגידו להם בוקר טוב, ואת לקחת את הרואה צון שלא יודע קרוא וכתוב? היא אומרת לו, אבא, אתה לא מבין, זה רבי עקיבא, זה גדול הדור הבא. אמרת, את משוגעת, את עיוורת, מאיזה חומר לקחת? נכון, זה לדו שיח? כן או לא? כנראה. מה הוויכוח באמת היה? היא רואה את העתיד. הוא רואה את ההווה. הוא זכר, היא נקבה, זהו, זה ההבדל. כשבא... באה מרים ואומרת לאמרם, אבא, הכנתי תופים, מה? גאולה, אנחנו יוצאים ממצרים. לא נגיד להשתגעת, אנחנו בתוך הבוץ, איזה מצרים מהתופים, מה השגרון? לא, יוולד גאולם של ישראל. זה הוויכוח, נכון? בתוך הבית. וכשלוקחים את משה וזורקים אותו ליאור, כולם מתייאשים, היא אומרת, לא, מה פתאום, אנחנו בתוך... את הזויה, מה קרה לך? היא אומרת, טוב, אני אראה, בוא נראה מה יקרה. זה עוד שיח, לא? למה? כי היא רואה את העתיד, הוא רואה את ההווה. בעדות צריך מי שרואה את ההווה. בחיים צריך מי שרואה את העתיד. איך מגדלים ילדים? תראית פעם מפגש בין גבר לאישה כשהם חוזרים מחדר לידה? איך זה קורה? בכל בית נורמלי, גם לכם יקרה. מבטיח לכם, תראו. האישה ילדה בית חולים, התאוששת, אחרי שבוע חוזרת הביתה, היא ובעלה בבית. היא מסתכלת עליה, אומרת, תראה איזה ילד יפה הוא, תראה איזה חכם הוא. הנה הוא עשה,
תראה איזה כישרון הוא. והוא אומר לה, כן. כל בית נורמלי כך קורה. אני אובייקטיבית, את לא רואה. מה, היא טועה? בלי התכונה הזאת, אי אפשר לגדל ילדים. אם לא תהיה אימא, שמאמינה בבן שלה שהוא הכי חכם והכי יפה והכי טוב בעולם, הוא לא יצמח. הוא לא יגדל. אם לא יהיה בעל שיגיד, גברת, נכון, אבל לא היום. אז זה גם, מישהו שצריך לאפס אותה. צריך את זה, צריך את זה. אלוקים ברא את שתי הכוחות האלה בעולם, בלעדיהם העולם לא מתקדם. אז זה ברור, לא? יש מיליון דוגמאות כאלה. עוד דוגמאות, עושה מספיק. כל ההיסטוריה רצופה דוגמאות מהסוג הזה. זו הסיבה אגב, שבנות צלופחד שאומרות, תנו לנו נחלה בארץ ישראל, נכון? והגברים אומרים, תחזירו אותנו למצרים. מה קרה פה? מה זה פה? אפליה מגדרית? למה? זה תכונת נפש של זכרים שהם זוכרים, ונקבות שהם מסוגלות על העתיד, נקבה שכרך עליי ואתנו. נקבות יעד וחותרות אליו. פשוט. עוד שאלות? שלום, הבנתי.